סוף שעון, צועקים לאריאל תזרוק! מעיף. והנה מתפרץ את הצד השני, רגלן מרגיש על הקרוב מהפינה, זה יוצא החוצה לרגלן. 2 for 1 כבר לא יהיה פה, אולי שתי נקודות, אולי שלוש דווקא כן, דווקא כן! שלושה רביעית, איירוס מגיע, הוא כבר עם 8. הנה עוד איבוד כדור, יש איבוד כדור. וואה, בלתי ספורטיבי. רגלן, קצת הופתע מהכדור הזה, עכשיו הוא צריך לאלתר, זה סוף שעון, הולך ימינה, יד ארוכה. בעד זאת ריצה קשה ונכנסת לו עם הלוח. זה שזה נכנס, זה נכנס, הוא תקף לבד שלושה שחקנים. ג'וט. שניות אחרונות בהתקפה של חולון, תכף נהיה עם נועה לדיווח, אחרי הסל הזה של רגלן, נועה נחשב אותו על הפרקט, לא יכול לשמור על פריימו בפוסט. ופריימו עושה איזה חצי יאניס כזה, זאת אומרת... הזריקה הראשונה שלו הוא... חצי יאניס. לא, זה במילה אחת. אליה, מדברים איתנו בחולון על ההכנות שלו לקראת משחקים, הוא נכנס לאיזה זון, הוא מתבודד, הוא לא מדבר עם אף אחד, נכנס למין זן כזה, ואנחנו בעד. תכף מגיעים למחצית הרבע השני, או בסואן רוצה שלושה, זה קצר, ריבאונד, רגלן, עדיין של רגלן. מול בריימו עכשיו. לוקח אותו כל הדרך, ויד רכה, ג'ו רגלן. סוף שעון להתקפה של חולון. 4 שניות, רגלן מרים, רגלן is in the house. ממש, סי, אם תעשה נקודות פה במהלך הזה. הולכים לרגלנד, הוא האיש החם! נפזול אל מעבר לים, נגיד שלום לחבר'ה מסן פרנסיסקו. פורטיון מתחת לסל! קל, קל, קל! בריימו, עם הבייבי הוק הזה, ארבולי. לא בייבי, זה פח מגיע. רגלנד יש 3 נקודות יותר, ועכשיו הוא מול יגבונו שוב בסוף שעון, מרים את השלשה הזאת על הפרצוף שלו! רק! התייצב עכשיו, אנחנו 2 דקות בתוך הרבע השלישי. קייזר! מתחת לסל פנוי! עוד אסיסט נהדר של ג'ו הגדול. ולזה בפינה מחכה, זה הולך דווקא לבריימו בשמאל. עכשיו פנימה ליגבונו! רגלנד מתערב, עכשיו רגלנד יוצא ל-1-0! ג'ו רגלנד! מקבל את יגבונו בחילוף, וזה שוב סוף שעון. ושוב רגלנד עם טורים, ושוב נקודות, ושוב בקלות. תשמע. עכשיו התקפה סגולה עם המאסטרו. דלטון, משתלט, מסתובב, מרים, יאה! רגלנד בסוף שעון, מול ריברס. 4 שניות, 3 שניות, רגלנד מרים עוד אחת! עוד אחת לאוסף! ג'ו רגלנד! כדור אצלו. עובר את ריברס בקלות, משאיר יופי לקייזר, לגלגל את הכדור לחוץ. ושוב מול שחקן גבוה, ושוב מרים שלשה, ושוב צולף! תגיד! גבוה, במקרה הזה איתי סגר, שיודע שהשעון נגמר, או צריכים לצעוק לו החבר'ה שלו שהשעון נגמר, נגמר, אז הוא יוצא אליו צמוד, הוא לא משאיר לו חצי מטר בשביל לזרוק, לא? והוא גם חוטף עכשיו, ומרים עוד אחת! אי אפשר לעצור את המנגינה הזאת שקוראים לה שום! שוב סוף שעון, שוב 3 שניות לסיום ה-24, רגלנד חייב לזרוק! על הבאזר הולך אל הקו! סגר לו את צד ימין, שהאי שמאלי, זה מאפשר לו לחזור. הוא הולך ימינה כמו שהוא הולך שמאלה. עכשיו על הפריון. לספסל, ההפסקה בין הרבעים. לא מסוגל... קייזר מנקו, זה אצל גודס, הכדור הולך לרפי. לא זורק מהפינה, משתף את רגלנד. סוף שעון זורק כמעט מהחצי! יואו! יואו, יואו! אדמס רוצה להחזיר, לא ככה. רגלנד גם על הכדור החוזר. כמה רגלנדים יש על 15? אחת מהן מול טיימוס מגיש, ששיחק אז בוונציה. עכשיו משתפים פעולה, רגלנד לעוד אחד! למה לא? למה? קבל את אדם אריאל. נותן את זה למגי. תולש, חודר, עולה לשמיים! טיירוס מגי. אזור ה-7-8, אנחנו בקראנץ' טיים. אחר לגמרי. דלטון, מסתובב ומרים. יאה! הנה השיא. ששת. וכולם יודעים שאיש אחד לקח את חולון על הגב. זה רגלנד שרוצה 40 נקודות. יש לו 40 נקודות לג'ו רגלנד.